אז עכשיו זה ערב שבת, גם את רצון של ערב שבת וגם את רצון של גשם. גם גשם קשור למקווה, כי המקווה נוצר על ידי הגשם. מקווה ישראל השם, מקווה של ערב שבת, לאלפים כמעט גם מקווה. המקווה נוצר על ידי הגשם. אני בלעש עכשיו את הגשם, נגיד משהו על הגשם, נתחיל בגשם. כי הגשם עושה אמונה, וכיוון שהגשם עושה אמונה אפשר לדבר עליו. כי על אמונה זה קורא את הכל, וגשם עושה אמונה אפשר לדבר. אז יש לנו דבר מעניין, ברק, יש ברק, ויש רם. אי אפשר להסביר את זה כל כך. איך נוצר האור ואיך נוצר הרעש. לא כמובן. הרעש לא מובן לנו. זה היה לנו אם נזכיר את הגמרא במסכת בבא בתרא, הגמרא שאומרת שאויב, איוב אמר, שמא יתחלף לך בין אויב לאיוב. הגמרא במסכת בבא בתרא, סופר קמא, מדברת על איוב, אומרת, אמר איוב להשם, אולי יתחלף לך בין איוב לאויב. אמר לו השם, שלא מתחלף לי שום דבר בעולם. משה מזכיר כמה דברים שלא מתחלף, הגמרא מזכירה כמה דברים קטנים שהם גדולים שלא מתחלפים בעולם. ואם זה לא יתחלף לי, כל שכן בין איוב לאויב לא יתחלף לי. ככה אומרת הגמרא. אחד הדברים שהגמרא מזכירה שם שלא מתחלף לשם, אומר הרבה, אני לא יכול להגיד לכם את הלשון, רק בערך, זה תוכן. אומר הרבה קולות, הענן מוציא כשהוא מביא את הגשם, הרבה הרבה קולות. הוא מוציא הרבה קולות, וכל קול וקול בראתי לו קו בפני עצמו. נקרא לזה קו טלפון. הגמרא אומרת קו, אני קורא לזה קו טלפון. קראתי לו מקום בפני עצמו, לא זוכר לשון הגמרא. כל בראתי לו מקום בפני עצמו. לא זוכר, נקרא לזה קו טלפון בפני עצמו. שאלמלא מתערבבים הקולות האלה אחד בשני, נחרב העולם. נטשטש העולם. לא נחרב העולם, נטשטש העולם. לשון הגמרא אומרת. אם הקולות של, זאת אומרת, יש פה הרבה הרבה קולות, לא יודעים כמה קולות מוציא הענן כשהוא מוציא את הרעם, את הרעש הזה, וזה קולות חלוקים אחד מהשני. והקולות האלה, כל אחד יש לו מסר בפני עצמו, ואם הקולות יתחברו אחד עם השני, יטשטש העולם. כבר אנחנו רואים, זה לא כל אחד חזק, כמו שאנחנו מבינים אותו. זה הרבה קולות שנראים כמו כל אחד, והם כל אחד ולא כל אחד, כי אם יהיו כל אחד, יטשטש העולם. אנחנו שומעים זה כל אחד. זה הרבה קולות שאסור להם להיות כל אחד. ואנחנו כן שומעים זה כמו כל אחד. אם זה יהיה כל אחד, יטשטש העולם. לא יודע מה זה נקרא יטשטש העולם. יהיה מבול. מה זה יטשטש העולם? והעולם לא יהיה. והם מטושטש, ומטושטש אומר שהעולם לא יהיה במתכונת הזאת. אם יתערבבו שתי קולות של הרעם הזה, יטשטש העולם. ואנחנו שומעים את זה כמו כל אחד. נראה לנו, שתי עננים יתערבבו ביניהם כמו איזה שתי מכוניות, מבקשו נהיה. לא, זה כמה, זה הרבה קולות, הגמרא לומדת. הרבה הרבה קולות בראתי, הרבה קולות, הגמרא לומדת כמה קולות בראתי, הרבה קולות בראתי, ואם יתערבבים הקולות אחד עם השני, זה כמו שיחת טלפון, שאם אתה מדבר בטלפון ופתאום מישהו עולה עליך לקו, אתה לא יכול לשמוע. תשמע שיחת טלפון, פתאום מישהו עולה עליך לקו, אתה לא יכול לשמוע. אם יתערבבו הקולות אחד עם השני, יטשטש העולם. אז מי שיש לו למעשה אוזניים, שומע הרבה קולות. כי זה הרבה קולות, והפוך, דווקא אם זה כל אחד יטשטש העולם, אנחנו שומעים זה כמו כל אחד מחמת הזיוף, שאנחנו לא יודעים להבדיל. אנחנו לא יודעים להבדיל, אצלנו הכל נראה כמו אחד, כמו שכל הכוכבים נראה לנו אותו דבר. אבל יש פה הרבה הרבה קולות, שדווקא אם יהיו כל אחד יטשטש העולם. וכאן אנחנו רואים שהקולות כאן זה לא קולות כפשוטו, מה פירוש הרבה קולות? מאיפה נוצר הרבה קולות? וכל אחד, מה פירוש הרבה קולות פה? וקולות מים רבים אדירים, שברי ים, אדיר במרום השם. כל טיפה של מים יש לה מה להגיד. כמו שאומרת הגמרא, שהרבה הרבה טיפות בראתי בגשם. השם סופר את הטיפות של הגשם. וכל טיפה וטיפה בראתי לה דפוס בפני עצמה. דפוס זה נקרא מקום בפני עצמו. הוא לא רק מקום בפני עצמו, אלא דפוס זה הכוונה כמו שאחד מדפיס אותיות. א', ב', ג', כל אחד זה צורה אחרת. כידוע שכל טיפת גשם יש לה צורה אחרת מחברתה. אם עכשיו ירדו היום, נקרח 10 מיליארד טיפות, וכאן בגליל זה לא הרבה. לא הרבה. אני אקח מספר קטן, זה לא הרבה, 10 מיליארד. זה לא הרבה. אם את רוצים להתעקש איתי, תגיד 5 מיליארד. אפילו תגיד 10 מיליון, זה עוד מיליארד. מיליארד זה הגדול. אפילו תגיד 10 מיליון, שזה בטח לא המספר, ירד הרבה יותר, 10 מיליון, זה כלום לגבי טיפות גשם. ניקח 10 מיליון. וכל 10 מיליון טיפות, אנחנו רואים שתי טיפות מים, זה הביטוי אצלנו בעברית, בלשון, שזה הדבר הדומה ביותר. אני אומר, שני אחים דומים על השני. שני אחים תאומים זהים, כמו שתי טיפות מים. שתי אחים תאומים זהים. אתה רוצה להגיד, זה תאומים וזהים, זאת אומרת, עשי, כמו שתי טיפות מים. וכל טיפה וטיפה בראתי לה דפוס, אומר, מקום, ודפוס צורה בפני עצמה. בשלג רואים את זה. בשלג עשו מחקר, ראו את זה. המים אפשר לראות, אפשר לראות את הצורה של המים, השלג רואים את זה. אכן רואים את זה. אבל השלג יורד אחד לכמה. ראו את זה בשלג לפני כמה שנים, כל טיפה בפני עצמה, צורה אחרת. צילמו את זה. השלג כבר היה לפני 10 שנים, השלג הגדול.
ומה אם לא רואים את זה? אם היינו רואים את זה במים, היינו... תשמע, ירד עכשיו 10 מיליון טיפות בגליל. אמרתי לשון הכי קטן, 10 מיליון והרבה יותר מזה, וכל טיפה וטיפה יש לה צורה אחרת, וזה בדווקא. טיפה הזאת אני מכיר אותה, יש לה צורה כזאת. הטיפה השנייה לידה היא צורה אחרת. שלישית צורה אחרת, ולמה? ולמה יש לה צורה אחרת? זה אומר שיש לה מסר אחר להגיד. אם יש לה צורה אחרת, זה אומר שהכל. יש לה מסר אחר להגיד לעולם. זה לא 10 מיליון טיפות, עוד אחד ועוד אחד, כדי שייצור מטר של מים, קוב מים, אז עושים כך וכך טיפות. אז בואו העולם צריך טיפות, שיעשה זרם, כמו צינור. מה הוא צריך לסבך את עצמו, לעשות הרבה טיפות ולעשות כל הרבה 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 אין סוף טיפות, ושאחר כך הוא רוצה לשים מטר מים, שישים מטר מים בכנרת, מה הבעיה? כמו צינור, אתה פותח צינור, שם זרם, אתה רוצה להשקות העץ, רוצה שיהיה בעץ 20 סנטימטר גובה של מים, בעוגה של העץ, אתה לוקח צינור, שם זרם, שם שתי 20 סנטימטר מים, מה צריך טיפה? מי שישקה טיפה, טיפה הוא טיפש. מה אתה סתם מסרבל את עצמך? בעולם צריך טיפה. זה אומר, אם כל טיפה יש לה דפוס בפני עצמו, יש לה צורה בפני עצמה, יש לה מסר אחר להגיד מחברתה. כן? זה דבר השם, גשם זה דבר השם, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושם לא ישוב, כי אם ירווה את הארץ בהולידה ויצמיחה. במפיק. בהולידה ויצמיחה. כן יהיה דברי אשר יצא מפי, לא ישוב אליי ריקם, כי אם עשה את אשר חפצתי, והצליח אשר השלחתי. אנחנו רואים את זה, קוראים את זה בהפטרה של תענית ציבור, אם קוראים את זה. אז המשל שהנביא אומר, זה לא סתם משל. כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים ושם לא ישוב, כי אם ירווה את הארץ והולידה ויצמיחה. ונתן זרע לזורע, לחם לאוכל. כן יהיה דברי אשר יצא מפי, לא ישוב אליי ריקם, כי אם עשה את אשר חפצתי והצליח אשר שלחתיו. לא נסביר עכשיו מה זה אשר עשה את אשר חפצתי והצליח את אשר שלחתיו. המלבי מסביר את זה. אנחנו לא נסביר, אני לא יודע להסביר. מה זה עשה? לא יודע. אבל הנביא אומר שהדבר שיצא מפי הוא עושה את הדבר שאני אומר, וכל דבר שיוצא מפי של השם זה דבר אחר. וזה מה שמשה לאמור. דיבור כזה, האותיות כאלה, דיבור כזה, פרשה כזאת, כל דבר בדבר, תרי"ג מצוות, כל אחד זה ייחוד בפני עצמו. הגשם והשלג זה אותו דבר. הפוך, מי נתלה במי, הווה אומר קטן וגדול, כמו שאומרת הגמרא. מי נתלה במי פה? מי נתלה במי? הדבר השם נתלה בגשם ושלג. כי כאשר, כמו המשל, כמו שאתה רואה בגשם ושלג, כך יהיה דברי. מי נתלה במי אומר תומר, הווה אומר קטן וגדול. כאילו דבר השם זה נקרא קטן לגבי הגשם. אנחנו מבינים את זה, נשמע, אם כל טיפה וטיפה יש לה דפוס בפני עצמו וצורה בפני עצמה ויש לה מסר בפני עצמו לומר לעולם, אז מה עכשיו היה המסר של כל הגשם היה? אם עכשיו כל טיפה בפני עצמה מתוך ה-10 מיליארד ומיליון זה כבר לגבינו אותו דבר. יש לה מסר בפני עצמו וכולם ירדו בבת אחת תוך שעתיים, זה אומר שעכשיו נאמר מסר של 10 מיליון טיפות. וכל אחד בפני עצמו אמר בפני עצמו, אמר מסר בפני עצמו, בסך הכל זה היה הגשם. כל הטיפות האלה, שכל אחד אמר את המילה שהוא אמר, את המסר שהוא אמר, את המילה שהוא אמר, כי אם הצליח אשר, כי אם עשה את אשר חפצתי, והצליח את אשר השלחתי, כל אחד אמר מילה, ותוך המילה יצא כך וכך מספר מילים של דפוס, וזה המסר של הגשם של היום, או כל יום ויום, שיש לו מסר שונה, כי במחר יהיה טיפות אחרות, בצורות שונות יהיה להם, כי אין הרי כפיל בעולם. אז מחר יהיה לו צורות אחרות, ומתוך כל הצורות של מחר יהיה מסר שונה של הגשם. קרוב לזה של היום, אבל שונה. יום ליום יביא העומר, ולילה לחווה דעת. כל יום יש לו את המסר שלו. כל טיפה יש לו את המסר שלה, וכל טיפה יש לו צורה בפני עצמו, וברתי לכל טיפה וטיפה דפוס בפני עצמו, והתמלא מתערבבים זה בזה, מתשתש העולם. שוב מתשתש העולם. אם טיפה אחת תהיה כאן אסון לאומי, מה יהיה אסון הגדול? שטיפה של גשם כאן, קילומטר אחד בגובה, תיגע בשנייה, תפספס מילימטר אחד. כמה הבדל ביניהם? מילימטר זה הרבה. שתי טיפות גשם זה הרבה מילימטר אחד. מישהו מדע את ההבדל בין טיפה לטיפה, מילימטר זה הרבה. זה הרבה, נקרא לזה, ניקח רבע מילימטר. דרך, אם טיפה אחת תפספס כאן קילומטר אחד גובה, תבוא איזה רוח, הרי יש רוח שיש גשם. תבוא רוח, כמה זה טיפה? מה המשקל שלה? מה זה משקל של טיפה? אני עושה ככה, אני כבר מעיף את הטיפה. שואלה טיפה לשרוע, אני עושה פה, מעיף אותה. תבוא רוח, ויש הרי המון רוח שם. נשיאים ברוח וגשם, כמו שאומר הנביא. הרוח משיב הרוח, מוריד הגשם, הרוח קשורה לגשם. תבוא הרוח שבא עם הגשם, בעיקר תמיד הרוח בא עם הגשם, ועד רבה זה הכי מתאים, זה חברות הכי נכונה, ותעיף טיפה אחת, רבע מילימטר. טיפה אחת, לא הרבה, תוך 10 מיליון טיפות, 10 מיליארד, אחת מהם, תעוף, תפספס, רבע מילימטר, לא סנטימטר, רבע מילימטר, ויש רוח שתפספס אותה, זה לא בעיה, ותיגע בחברתה, נתשתש העולם. לא היינו יושבים שם עכשיו. לא היינו עכשיו אנחנו יושבים כאן, ולא שאר ישיבות לא יושבים בכל העולם. מה קרה? טיפה אחת פספסה רבע מילימטר על ידי רוח חזקה, שהיא בשעת הגשם, הכי טבעי שיהיה ככה.
ואם זה לא ככה, זה נס מאוד גדול. אם אנחנו יושבים כאן אחרי כל כך הרבה טיפות גשם, שאף אחד לא פספסה רבע מילימטר עם כל הרוח שהייתה היום, זה הנס הגדול. הפוך, זה נס מאוד גדול, ואם לא, הנס הזה מטשטש העולם. כל הגשם שהוא שם חיים יכול להפוך הפוך. זה אומר שכל דבר יש לו מקום, והצמצום של השם זה צמצום אינסופי בצורה המסוימת, במקום המסוים. ומילא, אם אני אומר שכל טיפה יש לה צורה אחרת, אני מבין שהמסר של הקול של הברם, זה אומר משהו אחר. זאת אומרת, שני דברים אומרת, א', כל טיפה יש לה מקום בפני עצמו, דפוס בפני עצמו. דפוס זה נקרא מקום וצורה בפני עצמו. כל רעם ורעם, כל רעש יש לו מקום, יש לו מקום בפני עצמו, קו טלפון בפני עצמו. המכנה המשותף ביניהם, אם שני יתשתשו, או הטיפות יתערבבו ביחד, או הקולות שלהם יתערבבו ביחד, תשתש העולם. זאת אומרת, שכל טיפה יש לה דפוס בפני עצמו, אז יש לה מסר טלפוני לומר, תשמע, יש לי דפוס בפני עצמו, יש לי מה לומר לך. אז הקול שלי, אני אומרת לך משהו אחר ברעם הזה. אז הקול שלי זה קול לפי הדפוס שלי. אין פרצופיהם שווים, אין דעותיהם שווים. האם יש לי צורה אחרת? יש לי גם מסר אחר להגיד. פרצופי לא שווה לחברתה, לחברי, לחברתי. אני הטיפה הפרצופי לא שווה לחברתי, אז גם המסר שלי לא שווה לחברתי. כי אין פרצופיהם שווים, אין דעותיהם שווים. אז אני אומר טלפון אחר. וזה אומר טלפון אחר. ואם הטלפונים האלה יתערבבו, כמה טלפונים היה היום בגשם? נגיד 10 מיליון או יותר מזה טלפונים של כל טיפה טלפון בפני עצמו, ואם הקווי הטלפון יתערבבו, אתה עולה, שומע היום שיחת טלפון, פעם בחודש בטח שעולים על השיחה, אף על פי שקו, שהטלפון, כל אחד יש לו קו בפני עצמו ויש לו מכשיר בפני עצמו, קורה תקלות. וכאן היו 10 מיליון טלפונים, ובסמיכות אחד לשני, שזה ממש, אתה רואה את הכל קו טלפון כזה וכזה, כולם ביחד דיברו. ואם השני הקולות יתערבבו יחד, יתשטש העולם. כל טיפה יש לה דפוס בפני עצמו, יש לה מסר בפני עצמו. זה המשמעות הפשוטה של גשם, מה שאומרת הגמרא. זה המשמעות של הכותרת של הגשם, מה שאומרת הגמרא בפשטות, שכל אחד לומד אותה, וכולם למדו את זה עכשיו במסכת בבא בתרא, בדף יומי, לפני כמה שבועות. וכולם יודעים את זה, זה כמו ילד קטן לומד את זה בבית ספר, את הגמרא הזאת. ואפילו לא אמרתי את רש"י. אפילו לא יודע מה שרש"י אומר שם בגמרא. אפילו לא אמרתי את רש"י, אפילו לא ציטטתי לכם את הגמרא רק ממש בלהגי דברים ציטטתי לכם את הגמרא. ועד כאן זה כבר מספיק לנו. אפילו שרק ציטוט מהגמרא הכי פשוט שיש בעולם, זה גם מספיק לנו. אז ממילא זה יוצר את הרעם, את הרעש הזה. והברק, מה זה הברק הזה? אנחנו רואים ששוב השמש ביתנו כפיגים בנגב, שהשיבת ציון, שעתידה להיות בקרוב בזמן משיח, נמשלה לאפיקים בנגב. לגשם שיורד בנגב, שהוא מרבה את הכל, שהוא מתערבץ. ואומרת הגמרא על זה, מי נתלה במי? שוב, ומי אומר קטן וגדול? שיבת ציון קטן לגבי גשם. כמה דברים. מי נתלה במי? אבל מי אומר זה קטן וגדול. אז גדול יום הגשמים יותר מקיבוץ גלויות, אומרת הגמרא. שנאמר, שוב השמש ביתנו, כאפיקים בנגב, מי נתלה במי? אבל אומר קטן וגדול, אז גדול יום הגשמים יותר מקיבוץ גלויות. מה זה קיבוץ גלויות? קבצנו יחד, מאבק נפדרס לארצנו, יש לך דבר יותר גדול מזה. וכיוון שקבצנו יחד, מאבק נפדרס לארצנו, יש לך תיקון היסוד, שאנחנו יודעים, ואם כתוב שגדול יום הגשמים יותר מקיבוץ גלויות, זה אומר שיכול לתקן את היסוד יותר מאשר קיבוץ גלויות? כי כל טיפה זה שייך לטיפת זרע, שהרי טיפת זרע של גשם זה הרי היורה, יורה כחץ, והוא זורע אותה, ולכן יש תיקון שובבים, דווקא בזמן הגשמים, כי זה תיקון הטיפה. תיקון הטיפה הזאת, שהיא הטיפה של הגשם. אם היא בסדר, בטהרה נשמרת, אז כל הטיפות של עם ישראל נתקנים. לכן זה עת רצון מאוד גדול, זה תיקון יסוד מאוד גדול, ולכן עכשיו, אז הגשם הזה שהוא המתנה, אפשר לומר, המתנה הכי יקרה בעולם הזה שאפשר להבין אותה. אם אמרנו עכשיו את הנס הגדול שיש בכל טיפה, אנחנו לא יכולים לעמוד עליו. רוב זה רחוק מאיתנו, אנחנו לא מבינים את זה ולא מכירים את זה ולא משפיע עלינו. כי אם עכשיו אני אומר שיש מיליון טיפות בכל אחד צורה אחרת, הדמיון שלי מקריש את זה. עכשיו, קח טיפות מהברז ותפתח ברז שיתפתף, ותגיד שכל אחד מהטיפות של הברז יש לה צורה אחרת, אז אני לא מקבל את זה, אולי זה גם לא נכון. זה גם לא נכון, בברז. אז כיוון שאני יודע שכל שתי טיפות מים אצלי זה ברור, בדמיון, במדמה שלי, שזה אותו דבר, אז כשאני אומר שיש כל אחד טיפה בפני עצמה, זה לא משפיע עליי. זה לא חדר אליי. אולי חדר אליי באיזשהו מחשב חיצוני. לא השפיע עליי. כי אני לא מכיר את זה, אני מכיר הפוך. לכן עלינו זה לא משפיע הנס הגדול הזה, כי אנחנו לא מאמינים לו. לא שאני לא מאמין למה שאני אומר עכשיו. לא קיבלתי את הדברים בפנימיות, כי אני לא רגיל לזה, אני חי הפוך. יש לי שתי טיפות מים, זה שיא הדמיון, אז אני לא יכול להגיד לך שזה החילוק. אני לא יכול להגיד לך את זה. אתה אומר לי, חילוק 10 מיליון כל אחד בפני עצמו, זה הרי חילוק אינסופי. הרי הכל אותו דבר, הכל אותה צורה, וכאן 10 מיליון צורות באותו דבר, זה חילוק אינסופי, לא מקבל אותו. לכן אלוהים זה לא משפיע. אבל לכן זה כך. אם היינו מושפעים מזה עכשיו, היינו נעמדים, לא היינו מסיחים דעתנו רגע אחד מהגשם. כמו שכתוב, נשמעת כל רעי תברך את שמך על כל דבר ודבר.
אנחנו פשוט לא מקבלים את זה, כי אני שמע, כן, לא שאני לא מאמין את זה במתמטיקה. אבל המתמטיקה הזאת היא חיצונית לגביי. אני שבי לא קיבל את זה, כי הרגע שבי לא קיבל את זה. כי הוא חי הפוך מזה. אבל אכן זה כך. אם כן יוצא, זה מתנה באמת הכי יקרה שיש, ולא בחינם, ארץ ישראל השתבחה, בעניין הגשם. כי ארץ השם משמם אלוהיך, לא כי ארץ מצרים היא, אשר תזרע את זרעך והשקית ברגלך כי גן הירק. אז זה ההגדרה של ארץ מצרים. לא, ארץ אשר למטר השמיים תשתה מים. כלומר שההגדרת ארץ ישראל זה מטר השמיים, זה השבח. שמע, כזה שבח גדול, יש פה איזו השגחה פרטית מיוחדת. כאן אתה הולך ולוקח ברגלך וגן הירק. מה זה רגלך? אדם דש בעקבה והולך עם הרגליים שלו, זה החלק התחתון שבו, ועושה כוחי ועוצם ידי, חושב שהוא משקה, זה בארץ מצרים, הולך לנילוס ורגליו, וכאן הוא מרגיש שהוא מקבל מהשם. זה נקרא למעשה תחיית מתים, זה נקרא קיבוץ גלויות. אז עכשיו, מה זה ברק? ברק ואחרי זה הרעש. הברק, מה זה הברק? האור מגיע אלינו יותר מהקול, כי מהירות האור יותר מאשר מהירות הקול. ואנחנו רואים את זה ברור, בברק והרעם, שהאור מגיע קודם, מאי שם, לא יודעים מה המקור, בדיוק מה המקור שלו. המקור שלו רק מעננים, או יותר מעננים, יותר גבוה מעננים. מה קורה מעלנים, אנחנו לא יודעים אם יש ברק שם או לא. אי אפשר לדעת בדיוק. המקור שלו מאי שם, הוא מגיע אלינו לפני הרעם, זה מהירות טלפון, שהוא מהירות קול ומהירות אור. זה אומר, קודם כל לדעת, שיש מהירות האור, זה אומר שאם יש פלורוצנט פה בחדר, זה לא באופן אוטומטי שאני עכשיו רואה. יש פה פלורוצנט, אני רואה, הדלקתי חשמל, אני רואה, פשוט, לא, לא פשוט. יש פה אור שהוא צריך לבוא מהירות. והוא צריך להתפשט לכל מקום ומקום באוויר. ימינה, שמאלה, וכל מילימטר ומילימטר בפני עצמו הוא צריך להגיע. כי הוא צריך להגיע לפה ולפה ולפה ולפה. במקום שהוא לא מגיע זה יהיה חושך. כמו שיש היום בחלל, המקומות שהשמש לא מגיעה לשם, יש בועות חושך בחלל. אתה לא יכול למצוא היום אור. תיקח עכשיו סלון או אולם חתונות גדול, מואר, ובתוך יהיה בועות חושך, לא תמצא את זה. מה? תיקח מטר מעוקב בתוך אולם חתונות שיש שם חושך בתוך החתונה? אי אפשר. אתה לא יכול לחלק את האור והחושך. האדם לא יכול לחלק, השם כן יכול לחלק. הוא אומר לשמש, עד פה תבואי, עד פה לא תבואי. יש בתוך החלל מקומות חשוכים. הוא אומר, מצד ימין יש אור, מצד שמאל יש אור, ובאמצע יש חושך. כמה אמצע לא ידוע. יותר מהכל, פחות מהכל, לא יודעים כלום לגבי אמצע. שמע, זה מצחיק. ימין, שמאל, ימין אור, שמאל אור, באמצע חושך. מה הולך פה האור? מה אתה מגיע? אתה מפסיק באמצע, ממשיך אחר כך. בורא עולם יודע לחלק את האור והחושך. ויקרא אלוקים לאור יום. ולחושך, קרה לילה, הוא יכול לחלק ביניהם. אתה יכול לחלק בין חושך ואור, כך לא רוצה, נתחלק. בורא העולם יכול לחלק, הנה, החלוקה הראשונה של העולם יכול לחלק. חושך ימינה, אור שמאלה. חלק, אור וחושך. אם תרצו אין זו אגדה. זה כן אגדה, אבל חצי אגדה. אתה יכול לחלק תפוח לשתיים? לא, והגוף שלך מחלק. זה אוכל שאתה חי ממנו, זה הדם שלך, שמגיע ללב נותן לך חיים, וזה הפסולת שמגיע ללב ימית. אותו תפוח עצמו, הוא שם חיים, צד אחד שם חיים. המון ויטמינים, אין סוף למה שהם אומרים על תפוח עץ, מאוד בריא. החלק הפסולת שבו הוא שם המוות, ואם הוא יגיע ללב, לא יהיה נוקה טוב, אדם יכול למות מזה. כפשוטו. כפשוטו. כלומר, מי יכול לחלק את זה? אתה, לקחתי תפוח, בלעתי אותו, מה עשיתי? הלכתי לישון. הלכתי לישון. אני חולם עכשיו על אמריקה, הגוף שלי עשה את הפעולה הזאת. טוב, זה לא דומה לאור וחושך, אבל זה כן דומה. זה לגבינו, אתה לא יכול בשום פנים אופן לחלק היום תפוח לשתיים. להגיד זה ימינה וזה שמאלה, זה שם חיים, לא סתם איזה ימינה שמאלה, זה חיים וזה מוות, לא סתם איזה מלוח מתוק. זה לא מלוח מתוק, זה חיים, וחיים סופר חיים, זה מאוד בריא תפוח. וזה סופר מוות, חס ושלום הפוך, זה הרי ממש מוות. זה לא, זה קצה בקצה באותו תפוח עצמו, אף אחד לא יכול לחלק אותו. הגוף שלי חילק אותו בלי שאני יודע בכלל. אני יודע איך הוא חילק אותו? אני הלך לישון, חלמתי על אסטרליה, חילק אותו, אני הייתי באמצע החלום, הוא חילק אותו. ברור העולם חילק בין אור וחושך. ואם כן, כל מקום עכשיו, שהמקום של האור לא יגיע לפה עכשיו ולא ינהג את עצמו במהירות שלו, אם הוא יגיע עכשיו יהיה איזשהו קצר במהירות האור לכיוון ימינה, ושם הוא לא יגיע לאיזה סנטימטר מסוים, אז יהיה שם בועת חושך. כדי שהוא יגיע לכל מקום, צריך חידוש. אצלנו זה פשוט שאם יש פלורוצנט בחדר, הוא מהיר בכל מקום. הפוך, זה בכלל לא חידוש. זה בכלל לא פשוט, הפוך. המקומות שהוא מגיע, צריך להגיע ליש מאין, שהרי אם הוא לא יגיע לאותו מקום, זה לא יהיה אור. אצלנו זה מצטייר, אם יש נר, אז ממילא יש אור. מה, יש פלורוצנט ואין אור, מה זה יכול להיות? עכשיו תשמע, יש פה פלורוצנט, מה אתה אומר פה? אצלנו זה מילה נרדפת, זה לא מילה נרדפת בכלל. פלורוצנט זה מקור של האור, שזה גם כן יש מאין של השם. בפני עצמו נס אין סופי של החשמל, שאני לא יודע אותו. אין סופי של החשמל, שאין כלל, אלקטרוניקה זה הרי אין סופי של כוחות שאנחנו לא מבינים אותם עד היום.
לא השיגו אפס קצר של, של הכוח הזה. הוא כל העולם, הוא יכול לפוצץ כל העולם על ידי כפתור אחד. ולא מבינים איזה כוח זה. לא נדבר עליו. זה החלק הזה של החשמל. ולא נדבר על זה הכוח, הכוח הנוסף. אבל אחרי שהחשמל הזה כבר קיים, זה הכוח, החשמל הזה כבר קיים עם כל הניסים שלו, הוא צריך להגיע לכל מילימטר ומילימטר בפני עצמו באוויר. ולמילימטר אני מתכוון אפילו פחות מילימטר, אני לא יכול להגיד דוגמה פחות מילימטר, כי אין לי כלים להביע את זה. אבל הוא צריך להגיע לכל מקום ומקום בפני עצמו באוויר. ואם יש את הקלה מסוימת במהירות שלו, פתאום מישהו יעצור אותו, אז יהיה חושך, יהיה פה. הוא יגיד, פה אני מגיע, פה לא מגיע, אז פה יהיה חושך. אז זה לא חידוש בעולם שבורא עולם אמר לשמש, פה תאירי, פה לא תאירי, מה זה? הרי את צריכה להגיע, לנהוג את האור שלך כדי להגיע. אז פה אין כניסה, פה יש כניסה. זה כביש שיש בו כניסה. פה כביש אין כניסה. למה אין כניסה? ברור עליהם יודע. אני שוטר תנועה, פה אין כניסה, כאן זה מקום מסוכן, לא נושאים בו. אני אומר לשמש, אל תיכנסי פה, פשוט מאוד. זה לא חידוש. הפוך, מה שהיא כן נכנסת, זה החידוש. מה שכאן אפילו רוצה מהיר, ועכשיו אני יכול לקרום בתוכו, זה חידוש. כי מי מעיף אותו? הרי אין לו בטריה. לך תחנת דלק, תמלא דלק, שיסע. תשמע, אם מכונית צריכה כל יום דלק רק בשביל 80 קילומטר לשעה, ורכבת צריכה יותר דלק בשביל 300 קילומטר לשעה, ומטוס צריך תדלוק פי כמה וכמה בשביל 10,000 קילומטר לשעה, אז אור כזה שלוקח 350 אלף קילומטר בשנייה צריך יותר תדלוק, לא? אם כזה מטוס שהשיא שלו 10,000 קילומטר בשעה, צריך תדלוק מצוין, אם יש מצוין, יש סכנת נפשות לנסוע בו, אז אור שיש לו 350 אלף קילומטר בשנייה. שרתי תדלוק, לא? מי תדלק אותו? מי תדלק אותו כזאת? תדלק, בלי שום תדלוק. אז מה כאן החידוש? שהוא כן מגיע או שלא מגיע? שהוא כן מגיע. חידוש אינסופי. בעולם בחלל אמר, כאן בחדר הוא לא אמר את זה, בחדר הוא אמר שהכל יגיע. וזה אנחנו נזכרים בברק ורעם, אתה מזכיר לעצמך מה זה אור בכלל. אז הנה, יש כאן עכשיו, כשאתה מדליק מנורה, כל שכן השמש, היא מראה לכל העולם, אבל גם כל שרוצן בבית. הוא שולח עכשיו מיליון קווי טלפונים, כי הוא צריך להגיע לקו טלפון לכל מילימטר מוקב באוויר הרי. וצריך להגיע לשם, אם צריך להגיע לשם, הוא שולח שם קו טלפון. קו מכונית, צריך, הוא שולח קו לשם. מהירות הקו הזה, 350 אלף קילומטר בשנייה, לא מרגישים את זה. לא מרגישים את זה, מי שיגיד שיש הבדל בין השלטר לבין האור, הוא לא תפסס את ההבדל. אותו דבר. קודם כל, נזכיר את זה לעצמנו, זה טוב. זה טוב להזכיר את זה. אבל מה זה הברק, מה זה הרם לפי הפשט? עכשיו בורא עולם שולח מתנה כזאת חשובה לעולם, חיים. גשם של חיים. חיי נשמות של ארץ ישראל, עוד יותר חיים. חיים מהשמיים. עכשיו בורא עולם שולח חיים מהשמיים לארץ. השמיים זה החיים, העולם הבא, הארץ זה העולם הזה. שולח מתנה מהעולם הבא לעולם הזה. תשמע, ישמחו השמיים ותגיע לארץ, ראשי תיבות הוויה. זה הולך על הגשם. בעולם שולח עכשיו, מעולם הבא, לעולם הזה, משלוח מנות. יש לך חיים יותר מזה, אבל צריכים להיות ראויים לזה. מה זה הברק מצלם? אתה ראוי לקבל או לא ראוי לקבל? מה המעשים שלך? הברק מצלם את כל המעשים של ארץ ישראל. אתה ראוי לקבל או לא ראוי לקבל? והיה אם אתה ראוי לקבל, על ידי הברק שהוא צילם ונתן תשובה חיובית, תשובה טובה שאתה יכול לקבל, אז ברור העולם מודיע לך, עכשיו תדע לך מי נותן לך, אני נותן לך את זה. למה נבראו הרעמים? לפשט הקמומית שבלב. לא להגיד כוכי ברצים מדי כמו גן הירק של מצרים שיש לי הרבה מים עכשיו. אלא אני נותן לך. כלומר, קודם כל, האם מגיע לך לך? ואם כבר מגיע לך, תדע מי נותן לך את זה. זה הברק. קודם לרעם, קודם כל לדעת אם מגיע. הרעם? לא. לדעת מי נותן לך את זה. זה השבח של ארץ ישראל שנקראת סדר אמונה, סדר זרעים. מה זה נקרא סדר זרעים? שמאמין בחי עולמים וזורע. לכן סדר אמונה נקרא סדר זרעים. איפה נוהג סדר זרעים? רק בארץ ישראל. חוץ לארץ לא נוהג מצוות התלויות בארץ, אין תרומות ומעשרות. כמעט אין שום מצוות, רק דברים מועטים. רוב, כמו שאומרת המשנה, כל המצוות שבארץ אינן נוהגות אלא בארץ. כל המצוות שנמצאים בסדר זרעים רק נוהגות בארץ ישראל. כל מצוות שבארץ אינן נוהגות אלא בארץ, בארץ ישראל. כל המצוות שבארץ, שתלויות בארץ, אינן נוהגות אלא בארץ, בארץ ישראל. סדר זרעים זה סדר אמונה. איפה אפשר להגיע לאמונה בארץ ישראל? למה? כי יש פה את הגשם. הגשם זה שיעור באמונה. ולא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד הכלל כולו יצא. אם הגשם זה שיעור באמונה, מה שאמרנו עכשיו זה רק אפס, אפס, אפס קצר ממה שיש רק להתחיל לומר. כי אם יבוא אחד מדען, יאמר לכם, זה פי מיליון, יצחק מה שאני אומר בכלל. הוא יצחק מה שאני אגיד. הוא יגיד שמה שאני אומר זה תת רמה בכלל. ואם הגשם הזה מגדל את כל הפירות, אז בטח שהפירות שהם ארץ ישראל, בפרט שבעת המינים שבהם השתפרה ארץ ישראל, ואנחנו מכירים אותם. זה כולל דברים שאנחנו מכירים אותם, וכולל אפילו את היין של גידוש. זה גם שבעת המינים, וזה יותר משבעת המינים.
בטח ובטח שיש בו לתת כוח אמונה, אם אתה אומר שזה הדבר המגדל, האמונה הזו. זה מגדל את הפירות, אז זה הדם שזורם, הדם שזורם בתוך הפרי הזה, פרי שזה דם של אמונה. אז אם כן, ודאי שהפרי שאני אוכל אותו, בארץ ישראל, על הארץ ועל פירותיה, חוץ על הארץ ועל הפירות, על הפירות זה לא פירותיה, יש פירותיה, זה יותר ארץ ישראל, יותר, בטח שאני יכול להגיע לאמונה. סדר זרעים נקרא סדר אמונה, ולכן כל מי שמברך על פירות. יש הבדל גדול בין אדם שיש שלוש דרגות, יש דרגה אחת שאדם זורק ברכה מפיו, שהוא כמו מכונה אומר אותו, זה דרגה לא טובה. דרגה שנייה שהוא אומר את זה כמו בן אדם, בלי לחשוב, לא מכונה. לא חושב על המשמעות של הדברים, רק חושב על עצם המילים שהוא אומר, חושב על המעשה שהוא עושה. על המשמעות הוא לא חושב. דרגה שלישית שחושב גם על המשמעות, ועכשיו המשמעות זה אינסופי. כי האמונה, כמו שאמרנו, האמונה זה אינסופי הרי. האמונה שאדם חושב זה כבר, האמונה זה כל אחד לפי דרגתו באמונה. כי אמונה כל אחד ואחד מהעולם, וכל שכן בישראל יש לו דרגה שונה באמונה. אנחנו אומרים אמונה, עכשיו לחשוב באמונה זה אינסופי. כל אחד מאיתנו וכל אחד מישראל, לא רק מאיתנו, אלא כל אחד מעם ישראל יש לו דרגה שונה באמונה מחברו. זה גם כן נפלאות השם. עכשיו תשמע, יש פה עכשיו שיעור במתמטיקה, אמרו אותו באוניברסיטה. שמעו אותו 1,000 אנשים. דוגמה, כל האוניברסיטה שמעה אותו, 1,000 סטודנטים שמעו שיעור במתמטיקה. עכשיו, אתה לא יכול בשום אופן להגיד, עכשיו, אז זה הרקטור עכשיו, ישאל לך, הבנת, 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 אגיד. הבנתי, הבנת, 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 חצי, הבנת, חצי. אתה אף פעם לא יכול להגיד ש1,000 אנשים שמעו וכל אחד שמע ברמה אחרת. אתה לא יכול להגיד את זה. שתי אנשים שמעו אותו דבר. אולי שלישי, אפילו פחות, יש לו ראש פחות טוב. אתה לא יכול להגיד שכל אחד שמע ברמה אחרת. בתורה, באמונה, לא שאתה לא יכול, שאתה אומר כך, אלא אתה חייב לומר כך, כי אין כפיל בעם ישראל. זה אומר שהכרח שכל אחד שמע ברמה אחרת. תשמע, יש בעם ישראל 60 ריבוע אנשים. 60 ריבוע קיבלו את התורה, וכל אחד קיבל את התורה באופן אחר מהשני. כל אחד שמע אותה דבר בדיוק. אנוכי השם אלוהיך, אשר הוציאך ממצרים, אותה מילים בדיוק, לא פחות ולא יותר, אפילו קוצו של יהוד. כל אחד שמע אותו דבר, הבין אחר. וכן הבנים שלהם, אחרי ה-60 ריבוע, מתגלגל, מתגלגל, כל אחד מהבנים שלהם ישמע אותו דבר, יבין אחרת. כמובן שאצלנו זה לא הרבה, כי אצלנו הדעת היא לא גדולה, אז גם ההבנה אחרת היא לא גדולה כל כך. אז ההבדל שלנו קטן בין אחד לשני. אצלם היה הבדל גדול, לכן בגמרא יש הרי מחלוקות גדולות, אצלם אין מחלוקות גדולות. אצלם תמיד אפשר ליישב מחלוקות, אי אפשר הרבה לחלוק. תמיד אפשר ליישב בגמרא, אי אפשר ליישב. אביי ורב, מי יכול ליישב ביניהם? אביי ורב, אז נשאר, מחלוקת אביי ורב, אביי ורב, משיח. תיקו, תיקו. מי יכול ליישב אביי ורב? אומר רב יהודה, מי שיכול ליישב? רק משיח. וגם משיח עוד ישיר רב מברב יהודה. אפילו הוא יגיד שיש פנים בפנים. אצלנו היה דעות גדולות, אז המרחק גם היה גדול, אי אפשר לגשר. אצלנו הדעות גדולות, אפשר לגשר. אבל צריכים לגשר. אם לא נגשר, אנחנו צריכים לגשר. כל אחד שמע אחרת. לכן אמונה, כל אחד יש לו דרגה אחרת מהשני. ולכן אפשר להסביר מה זה אמונה, כי כל אחד יש לו דרגה אחרת מהשני. ומה זה תלוי? במחשבה. תלוי במחשבה. אם אדם חושב, יש לו אמונה יותר. אם אדם חושב, זה אומר גם שהוא מתגבר על מידותיו, כמובן. כי אם הוא לא מתגבר על מידותיו, הוא גם לא חושב. כי אם אדם הוא לא מתגבר על מידותיו, זה אומר שהוא לא חושב. כי מחשבה סותרת מידות רוב. אין לך דבר שכותל, כמו שאתה שם היום רעל, אתה שם רעל עכברים, או ריסוס לזבובים. הריסוס זה האמונה, הזבובים זה יצר רע. אם אתה חושב איזה מחשבה מסוימת, זה הריסוס של יצר רע. ויצר רע זה המידות הרעות. אם אתה חושב אמונה, זה מרסס פשוט היצר רע, והמידות הרעות זה הזבוב, ולא מתקרב אליך. ואם הוא כן מתקרב, סימן שהריסוס כבר לא פועל, תביא עוד ריסוס. פעמים קורה ריסוס, אחר כך הזבוב מגיע עוד פעם, פשוט. ריסוס זה חיזוק באמונה. החיזוק הזה מספיק לכך וכך זמן. הריסוס פועל, נגיד, עושים היום הדברה. כמה זמן מספיק להדברה? שבוע. או נגיד ריסוס פשוט, שכל אדם עושה בביתו, נגיד. עושה בלילה, עד הבוקר זה יספיק. מחר בבוקר, עוד בלילה, מחר בלילה, עוד פעם ריסוס. עכשיו עשיתי שיעור באמונה, סילקתי את המידות הרעות, מחר עוד שיעור. כי הריסוס, אם הריסוס חזק, מספיק יותר. אני רוצה שכולנו נעשה את הריסוס לזבובים, שנגיע לקיבוץ גלויות של ארץ ישראל, נגיע למשיח, נגיע לשמחות של התורה, אלילוי נשמת אליהו דבוש, בן רבי שלמה. Behind the heart, behind the heart.
לך בטחתי ואני בחשדך בטחתי ואני בחשדך בטחתי בחשדך בטחתי.